שלום לכולם, אני פה בגריז מוד ואני הולך להראות לכם איסטר אג שלא אני מצאתי, אבל תהנו באיסטר אג. כמו שאתם יכולים לראות אין פה יותר מדי דברים, אבל תסתכלו על הדבר הזה, סמל של זה. יכול להיות שאתם מכירים את האיסטר אג הזה או שראיתם את זה, אני אף פעם לא ראיתי את זה וזה די מגניב. יש כאן כזה סמל של הלף לייף. די מוזר. ויש פה חדר גם, תסתכלו על הדבר הזה. ופה, כמו שאתם יכולים לראות, יש כאן כזה צל, תסתכלו על זה, יש פה כזה חדר מוזר, תסתכלו, כאילו אימאלה. יש כאן אשכרה ספה, עשו פה כזה גם מקום כזה די מפחיד, הייתי אומר, של משחק, של גריז מאוד יפה, אבל מגניב, מגניב. אוקיי, כמו שאתם יכולים לראות, הפרויקט, וואו, הנה. אז כמו שאתם יכולים לראות, הדבר הזה יוצר על ידי אלה, ויש כאן איזו תגובה. כן, זה איסטר אג מדהים, דעתי. תכתבו בתגובות מה אתם חושבים על הדבר הזה, ואם אף פעם לא ראיתם את זה, כן, די מגניב לדעתי. איסטר אג הזה, כמובן שבסרברים זה די טוב להתחבות פה, אם יש פה מישהו שרוצים להרוג אתכם, אז פשוט מתחבאים פה עד שהסכנה תחלוף. אבל לא יודע איך יוצאים מפה, פאק, איך אני יוצא מפה, איך אני יוצא מפה. הופה, אוקיי, לצאת מפה זה ספייס וקונטרול, פשוט מאוד. אם אתם לא מבינים אנגלית, עוד הפעם, ללקויי למידה של אנגלית, תלמדו אנגלית. כן. אוקיי, זה לא ממש איסטר אג, אבל כן. כן. אוקיי. איסטר אג הבא. אני רואה. קודם כל, יש כאן חדרים, זה נגיד חדר שגיליתי אחרי שעשיתי ווי, סתם זה לא חדר, הוא שנייה. אוקיי, אוקיי, זה די ענקי. אוקיי, ווי, בוא נראה, אני די בטוח שזה היה פה. כן, זה פה, הנה, אפשר להגיע לפה רק אם לוחצים וי, כמו שאתם כולם יודעים. זה חדר שאתם יכולים גם פה להתחבות, אין פה הרבה יותר מדי דברים. כמו שאתם יכולים לראות, המספר 2. על המקום השני שראיתי זה המספר 3, כן, זאת אומרת שיש פה כמה איסטר אגס. הנה, מספר 3, סתם. אני לא זוכר באמת איזה מספר היה באלף לייף, תבדקו. סרטון, לא נורא. כן, בוא נלך לשם עוד פעם. באמת זה המקום הגניב. מקום קטלני, קטלניסטה. הופה, מה זה? הופה, אתם ראיתם את זה? זה עוד איסטר אג, תסתכלו. אפשר להגיע למקום הזה גם מככה. איפה? רגע, וואו, זה היה מוזר כזה. הנה, זה טיפה כאילו כאן, זה כאילו ככה, אבל אם עולים זה כאילו חדר. הנה 13, זה המספר 13 איסטר אג. וכן, תודה שצפיתם בי, אני הייתי כאן ג'ו, ותודה לכולם, ביי!